האמריקאים אולי חגגו את ה-Memorial Day Weekend, ובגלל זה לא היה מסחר ביום שני, אבל החדשות נערמו בעיקר לפני שבוע, שרובו, בוא נקרא לו שבוע Fed, פאוול, ביידן, התחלת הצמצום, מאזן הנכסים של ה רוסיה, פוטין כן, פוטין לא, בקיצור, יש לנו מלא, זה חדשות, חלק א', מיד אחריו יגיע חלק ב', והוא בכלל עשר מניות שקרדיט סוויס מזהות, מזהה, מזהות שבעצם הן זולות, לא בניתוח הטכני, אלא בפונדמנטלס. מוכנים לזה חלק א', חדשות להכין אותנו לשבוע מסחר, שירות בו יום. קדימה, מתחילים. אז מה המצב חברים, תודה שחזרתם, וכמובן ברוכים הבאים לכל המצרפים החדשים, אני מכם מאמריקה, מביא לכם את כל מה שקורה מהצד השני של העולם, בשפה שרק אנחנו מבינים. כל מה שראו בווידאו הזה הוא דעתי בלבד, הוא אינו המלצה לפעולה, הוא אינו ייעוץ פיננסי, אני בסך הכל דמות ביוטיוב שמביא לכם את הכל, הכי מעודכן, הכי חם, וכן כן, הכל קורה בערוץ היוטיוב שלנו שמונה כבר 21,300, תוך כדי שאני אומר את זה קופצת לי פה התראה. במחשב שאני צריך לשחרר אותה, אחרת אני לא בטוח אם יקפוץ או לא, בוא נעשה קלוז ווינדו, יופי! 21,300, ואם הגעתם לפה ועוד לא פגשתם את האקדמיה, כמובן, אני מניח שאתם כבר רשומים, אם לא, זו הזדמנות טובה ללחוץ על כפתור הסאבסקייפ, אבל אם עוד לא פגשתם את האקדמיה, יש פלייליסט שהוא בעצם קורס בשוק אקדמיה, 66 וידאויים שונים, כל הזמן אומרים לי, גם את הוידאו הזה תכניס, וגם את הוידאו הזה תכניס. 66 וידאו שונים שמאפשרים לכולנו להכיר יותר טוב, ללמוד יותר טוב, ואחרי זה להחליט אם אנחנו רוצים להמשיך, להשקיע, להגדיל, לקחת קורסים מתקדמים, מה שלא רוצים, כל זה בחינם, לפחות שאת הבסיס שלא נותנים לנו, יהיה לנו. זה דבר ראשון, ואחרי זה כמובן, אם את הכל אתם רוצים לקחת לצד הבא, אם אתם רוצים למצוא חברות שעונות לקריטריון GARP, growth at a reasonable price, חברות צומחות במחיר טוב, או אפילו לדעת איזה מניות מתאימות למטאוור, אתם מוזמנים אליהם איפה שכל הדיונים האלה מת קהילה נפלאה, מאות אנשים שסוחרים, משקיעים, משתפים ברעיונות, לפעמים גם מתווכחים, אבל בעיקר עוזרים אחד לשני להצליח, אתם מוזמנים, עדיף לא מחר, חכו עוד יום, ראשון לחודש, תצטרפו, תוכלו ליהנות מחודש מלא. בואו נתחיל. מה הולך להיות השבוע? אז בעצם, כדי להבין מה הולך להיות השבוע, אנחנו צריכים רגע לעשות צעד אחורה, להסתכל על כל הדברים שקרו בשבוע שעבר או בשבועות האחרונים, כי הרבה מהם... מתכנסים לכדי השבוע, וכן, ליד כל אחד מהם אני אגיד את מה שאולי נשמע נורא מוזר. אני אקרא לו, האם זה מגולם כבר בשוק או לא. מה זאת אומרת מגולם כבר בשוק או לא? חלק מהמניות, חלק מהמדדים, חלק מתנועת הבורסה בשבועות ובחודשים האחרונים, נבעה מהרבה מאוד החלטות שהפד קיבל עומד, ועומד עכשיו להתחיל ליישם. למה זה חשוב? כי זה שהפד עושה משהו, לא אומר שהשוק כבר לא אומר, אוקיי. כבר אנחנו יודעים שאתה הולך לעשות את זה, לא חידשת לנו כלום. ובמילים אחרות, חלק מהדברים שתראו כאן אני אציין שהם יקרו השבוע, למה? כי הכותרות בעיתונים יבלבלו אותנו, יגידו, הפד עושה את זה, אבל אנחנו כבר נדע להגיד, אוקיי, מתומחר, מתומחר כבר, ולכן לא נתרגש. בואו נתחיל. שתף את המסך, הנה המסך, הנה ההתחלה. אז בעצם הדבר הראשון שיקרה כבר ביום שלישי, בתחילת השבוע, קשור לסיכומים השבועיים, הוא קשור לכל דברים שאנחנו מדברים עליהם, הוא בעצם מה שקרה ב-SN בארבעת הימי מסחר האחרונים של שבוע שעבר. אם תשימו לב, זה פה אנחנו רואים, זה פה, פה אנחנו רואים בטבלה הזאתי איך ה-SNP התנהג מפתיחת המסחר עד סיום המסחר בכל אותו יום, כמה הוא עלה וכמה הוא ירד. אפשר לראות שה-SNP התחזק לאורך השבוע הזה בצורה די משמעותית ומתוך ארבעה או חמישה ימים הוא סיים ירוק, אתם ממש יכולים לראות את גרף ה-SNP. חוזרת השאלה שהעליתי בסיכום השבועי, שדיברה על זה, האם נכנסו הפראיירים? או הכסף הגדול, ועל זה נקבל תשובה בימים הקרובים. אבל אי אפשר להתעלם מהעובדה, וזה הדבר הראשון שיעיב על השוק בימים הקרובים. זה אם ניקח את הדאו ג'ונס לדוגמה, וזה תעודת הסל שעוקבת אחריו, נקראת DIA, מדד הדאו ג'ונס הוא מדד התעשייתי. זה נכון גם ל-SNP וזה נכון גם לנאסדק, אבל נותן אותו כדוגמה. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמישה ימים רצופים של עליות. עכשיו, אם זאת הייתה מנייה... וזאת מניה, כי זה מדד שאפשר לסחור בו, זאת תעודת סל. היינו יודעים, אוקיי, צריך רגע להוריד את הרגל מהגז, כי אין בדרך כלל כל כך הרבה ימים רצופים, בלי שיש איזה יום אדום להירגע. בגלל התנהגות המניות ביום שישי, יש סיכוי שיום שלישי ייפתח ירוק. עוד כמה שעות אנחנו נהיה בלייב פתיחה, ונראה אם זה באמת מה שקורה. אבל יש סיכוי לזה, ואני לא אופתע אם זה יקרה. אני כן אומר שכשיש רצף ירוק, כזה ארוך, במדדים השונים, בדרך כלל זה אומר שהשוק השבוע, גם אם ירצה לרוץ, ירצה גם לתקן. זה דבר ראשון שאנחנו צריכים להשאיר, מה שנקרא, in the back of our mind, מאחורי, בתוך המוח שלנו, לדעת ש... אין הרבה מצבים שבהם המדדים עולים ימים רצופים, אחת אחרי השני, אחרי השלישי, הרביעי, בלי שיש תיקון. זה נכון לדאו ג'ונס, זה נכון ל-QQQ הלואו הנסדאק. שעבר כמה ימים רצופים ירוקים, אפשר לראות בעצם מהתחתית הוא עלה בעצם ארבעה ימים, פתח גפים, כל הדברים שאנחנו יודעים לסמן, ודיברנו עליהם בסיכומים השפויים, וכנ"ל לגבי מדד ה-SNP שכמעט חמישה ימים רצופים של עליות. כל זה יעיב על המשקיעים, המשקיעים לא, לא פראיירים, הם אומרים לעצמם רגע רגע רגע, צריך להיזהר. זה דבר ראשון שיעיב, בואו נעבור לדבר השני. דבר השני, בעצם מתקשר, מתקשרים כמה דברים ביחד, והכל קשור לפד. אחד מנציגי הפד, כריסטופר וולר, ביום שני, במהלך החופש, תגידו פולט, תגידו אומר, תגידו מספר, הכל אפשר להגיד, אבל בסוף הגרנד מאסטר פפטיר, המשחק הבובות, ג'רום פאוול שולח כל פעם נגידי פד להעביר את, את המסרים, והפעם המסר, אנחנו לא נעצור עד שהאינפלציה לא תמותן, גם אם זה אומר ש... אנחנו כבר יודעים שהם הולכים לעלות חצי אחוז וחצי אחוז. אומר וואלר, יכול מאוד להיות שאנחנו נמשיך עוד חצי אחוז ועוד... עד שהאינפלציה תמוגר, אנחנו נותנים אפס טולרנטיות לאינפלציה. למה זה חשוב? זה חשוב כי בעצם ג'ו ביידן וג'רום פאוול הולכים להיפגש ביום שלישי, כבר ביום שאתם רואים את הוידאו הזה, לשיחה, על מה הם ידברו? ביידן לא מפסיק לדבר על זה שיש אינפלציה והממשל שלו הולך לטפל באינפלציה בצורה חזקה. מה הוא יגיד לפאוול? יגיד לפאוול, טפל באינפלציה בצורה חזקה. האם זה מתומחר בשוק? התשובה כן. השוק כבר תמחר תשע העלאות ריבית במהלך שנת 2022. עד כה עברנו או שניים או שלושה, יש עוד שש עלה, אחת שש העלאות ריבית צפויות במהלך השנה, השוק כבר תמחר את זה. לא להיבהל, השוק כבר הוריד את המניות, כבר נפל. אם הדברים יתנהלו בהתאם למה שאנחנו יודעים, כותרות יהיו, הבורסה מזה לא תושפע. למה? כי היא כבר מתמחרת את זה בתוכה, היא כבר יודעת את זה. תזכרו, הבורסה מתמחרת, שוק ההון מתמחרת את הדברים שהוא יודע. זה שיהיו העלאות ריבית במהלך השנה, הוא יודע. מה יהיה לחיוב? פתאום אין העלאות ריבית, פתאום האינפלציה יורדת לאפס, סתם, היא לא תרד, אבל נגיד. זה שהוא כבר לא יודע, הוא יעיף זיקוקים באוויר. אבל לבוא ולהגיד, אנחנו הולכים לעלות ריבית? אוקיי, okay, זה no news, כבר אנחנו יודעים את זה, כבר תמחרנו את זה. בואו נחזור. אז זה מה שהולך לקרות, ביידן ופאואל. מי יודע אם פאואל יישאר עם המסכה בפגישה או לא, או, או ישתוק או לא, אבל זו שיחה מאוד מאוד רלוונטית, כמובן נראה הרבה מאוד כותרות, וכמובן, וכשנדע מה היה שם. בואו שנספר רוב הסיכויים שנדע לקראת סיום המסחר, בלייב סיום מסחר, מחר. מה עוד קורה? וזה אולי אחד הדברים המרכזיים שקורים השבוע, ואתם יודעים, אולי הייתי בכלל צריך להתחיל עם זה. בראשון ליוני, שבמקרה קורה השבוע, הפד מתחיל בפעולה שנקראת Quantitative Tightening, הידוק החגורה. מה זה אומר לנו הידוק החגורה? בואו נסתכל. זה כמות הנכסים שיש בעובר ושב של הפד, הקו השחור. יש לפד ב... דוח נכסים והתחייבויות שלו, הרבה מאוד נכסים, בעצם הוא קנה אותם כדי להזרים כספים, כל אותם סטימיולס צ'קס, כל אותה הזרמת כספים של הקוביד נעשתה בעזרת קניית נכסים. זה דוח המאזן של הפד, בעצם כמות הנכסים שיש לו, אנחנו מדברים בטריליונים. החל מהראשון ליוני, הפד הולך להתחיל לנסות, אני אומר לנסות כי אנחנו אף פעם לא יודעים איך זה ייגמר, לנסות להוריד את הקו השחור, הקו הסגול והקו הירוק כלפי מטה. הוא רוצה להגיע למצב שכמות האסט שלו מצטמצמים, מה שזה עושה בשוק זה מצמצם את כמות הכסף הזמין בשוק, מצמצם את הליקווידיטי, את כמות הכסף נקרא לו הזול שמסתובב בשוק, וזה עוד דרך של הפד להילחם באינפלציה. תשאלו אותי רגע, זה מתומחר? זה מתומחר. כולם ידעו שזה הולך לקרות, הבורסה כבר... עשתה את הירידה לקראת ה-Quantative Tightening, מה הבורסה עוד לא באמת יודעת? איך זה ישפיע על השוק? האם זה יגרום לשוק להיכנס למיתון? זאת שאלה ראשונה. האם זה יגרום לשוק להיכנס למיתון מהר יותר ממה שמצפים? זאת התשובה השנייה. השאלה השנייה והשאלה השלישית, האם זה יגרום למשק להיכנס למיתון כבר השנה ב-2022? כנראה ל-2022 התשובה היא לא, ל-2023 מי יודע. והאם זה יכניס למיתון או לא, כנ"ל מי יודע, אנחנו נהיה פה כדי לעקוב, אבל זו אולי אחת הכותרות הכי דרמטיות שהולכות לקרות השבוע, החל מהראשון ליוני, הפד מתחיל את הצמצום מאזן הנכסים שלו, מה שנקרא Quantitive Tightening, הנה למדנו מילה חדשה, זה דבר מרכזי שיניע אותנו השבוע. חדשה שלישית שעשויה להניע, ופה אני עם אימא של השמועות, אז קחו את הכל בערבון מוגבל. בכל מיני אתרים בריטים בעיקר, מדווח שהבוסים של MI6, כאילו ג'יימס בונד ו... ואחרים, מדווחים שכנראה אה, ולדימיר פוטין אה, כבר לא בין החיים. עכשיו אני באמת שלא יודע אם זה נכון או לא, וכן אני יודע שזה שמועה. אבל השמועה הזאת יכולה לקבל תפניות מכל הכיוונים. תפנית ראשונה מראים את ולדימיר פוטין, מראים שהוא הכל בחיים, הכל בסדר, אף שמועה מתה. אפשרות שמועה זה אולי לא דוגמה מספיק טובה במקרה הזה, אבל לא משנה, השמועה נעלמת. אפשרות שנייה, באמת זה מה שקרה. אפשרות שלישית, לא קורה שום דבר, וכמו שהכותרת עלתה, ככה היא ירדה, כי לאורך השבועות האחרונים אנחנו בעצם שומעים מהגזרה הבריטית בעיקר הרבה מאוד, נקרא לזה התקדמות של המחלות של פוטין, מסרטן, דרך ניתוח, דרך הרבה מאוד דברים. עכשיו, אני באמת שלא יודע להגיד אם זה נכון או לא. אני כן יודע להגיד שזה אירוע דרמטי שעשוי לקרות בשוק. הוא אירוע שהוא לא מתומחר בשוק. הוא אירוע שהשוק, להערכתי, עשוי להגיב אליו בצורה... מאוד תנודתית, נגיע לזה, כי הוויקס השבוע לדעתי ישחק לכל הכיוונים. למה תנודתי? כי אם פוטין לא בין החיים, יש לזה משמעות דרמטית. עוד שנייה נראה למה. אם הוא כן בין החיים, אז זה לא רלוונטי, אז זה לא משפיע, אבל יש לזה המון משמעויות, ולכן אני מביא את זה פה בידיעה שזאת שמועה, בידיעה שיש סיכוי, שזה ממש לא נכון. בגלל זה אני גם אומר את זה, Don't take it for granted. אבל תדעו, שאם פתאום משהו דרמטי קורה בשוק ואתם לא יודעים למה, יש סיכוי שזאת הסיבה. בואו נמשיך, למה זה חשוב? כי בעצם האיחוד האירופאי ביום שני, ב-30 למאי, מקבלים החלטה שהם, פה כתוב פרשל, אני מכיר החלטה שהם הולכים לצמצם, בגדול מגדילים עוד יותר את האמברגו דלק על הרוסים. לגמרי, עוד יותר, אני לא באמת יודע, קשה מאוד להבין כמה הם באמת מצמצמים, אבל כנראה הם מורידים עוד יותר את התפוקה מרוסיה, את הקנייה מרוסיה, מילים אחרות, מפעילים לחץ כלכלי. עוד יותר גדול על הרוסים, גם זה עשוי להשפיע. שוב, אתם מכירים, פוטין, לחץ, אמברגו, אוקראינה, משפיע. זה מתומחר, זה מתומחר, בזה אין חדש, זה לא ישפיע. שוב, אני מדגיש להיות כל דבר מתומחר או לא מתומחר, כי באמת, יהיה לנו קשה מאוד להבין תופעות אם לא נבין. דבר אחרון, לפני שאני מגיע לדיווחי התוצאות, משהו שממש קורה בדקות האחרונות או בשעות האחרונות, וזה הביטקוין. הביטקוין בשעות האחרונות, ואיתו גם האתריום, עוד שנייה נראה את האתריום, עולים בצורה משמעותית, ובעצם מהלך היום האחרון, מהלך 24 שעות האחרונות, הביטקוין עולה כבר ב-7.8%. עכשיו, יכול להיות אתי, שיש עוד אנשים כמוך, שהיו משועממים, אמרו, אין מסחר, זה משעמם אותי, כמו קרן ואתי ועוד הרבה אנשים בקהילה שאמרו אין מסחר, אמרתי להם, לכו תשכרו בקריפטו. אז יכול להיות שהיו עוד אנשים ששכרו בקריפטו, ובגלל זה הקריפ יש מוד ריסקון, מה זה ריסקון? קונים מכל הבא ליד. לא יודע להגיד אם כן או לא, אני כן יודע להגיד שזה קורה בשעות האחרונות, אתם יכולים לראות גם את האתריום, עולה בכ-10% הביטקוין ב-7.8, הם לא מגיעים לאיזשהם ערכים דרמטיים שלא ראינו אותם לפני, הביטקוין 31.700, האתריום 1999, או 20.000 כמו שאני נוטה לומר לפעמים, אבל זה אירוע שמשפיע על השוק. אז כינסנו את האירועים, עוד דבר אחד מרכזי, ואז נגיע למשמעויות. דיווחי תוצאות, דיברנו עליהם בסיכום השבועי, רק מזכיר לכולם, לא סיימנו עם דיווחי התוצאות, יש לנו את סיילספורס, יש לנו את גיימסטופ, יש לנו את צ'ארלג'פוינט, יש לנו HP, יש לנו C3AI, לולו למון, חי... יש לנו מלא מה לדבר, בקיצור, אין לנו לייבים וזה אנחנו מכירים. אז על מה אנחנו נסתכל השבוע? אנחנו השבוע נסתכל על הוויקס, על התנודתיות של הוויקס, כי בשוק כל כך דרמטי עם הרבה מאוד תנודתיות, בין אם כי הוא עולה. והוויקס צונח, ובין אם הוא יורד והוויקס טס למעלה, הוויקס יעניין אותנו מאוד, הוויקס הוא אותו מדד וולטיליות, מאוד מאוד יעניין אותנו. והדבר האחרון, ופה אנחנו רואים את שלושת המדדים השונים, זה לצד זה, ברזולוציה חודשית, בגלל שיש לנו יום מסחר אחרון של החודש, שימו לב איזה צבע יקבל הנר ואיזה צורה של הנר החודשי, תשפיע מאוד על איך ה... סוחרים, המש... פחות המשקיעים יותר, הטריידרים הגדולים, יפתחו את חודש יוני. למה זה חשוב? כרגע, נכון לנקודת זמן זו שאני מקליט את הוידאו, ה-S&P רוצה לסיים עם נר ירוק, נר דוג'י שמסמל שינוי כיוון. הנסדק כרגע, דוג'י הוא אדום, יש סיכוי שהנסדק בעוד שלושה דולר יהפוך לירוק. הדאו ג'ונס הוא כבר ירוק. כולם דוג'ים, כולם בנרות שמסמלים... לפחות כרגע, שינוי כיוון. כל הדברים האלה יהיו מול העיניים של המשקיעים, מול העיניים של הטריידרים, להחליט מה קורה והאם, מה מסתיים באיזושהי זריקת עידוד למשקיעים, או שמא מכניסים את כולם לבאסה. אז מיד, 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 עוד כמה דקות, ואם אתם רואים את הסרט הזה, את הווידאו הזה בדיליי, יש סיכוי שזה כבר קיים. עולה חלק ב', עשרת המניות שקרדיט סוויס ממליצים. Eh, לסחור בהם, לקנות אותם, ובהזדמנות זו, אני רוצה להראות לכם ולפרגן ליוצר, כן, תאמינו או לא, יש יוצרים מאוד מיוחדים במדינת ישראל, אחד מהם נקרא מעיין באום, ואני לא יודע אפילו אם מעיין רואה את הוידאו הזה, לפי המילים של השיר יש סיכוי שכן. שאלה, שיר ביוטיוב אתמול, שקורא לו סגירות אדומות, שיר על שוק ההון, אחלה מילים, אחלה ביצוע, אחלה לחן, אתם מוזמנים, מעיין באום. קאבר, אני מקווה שאני מבטא את השם המשפחה שלך נכון? תשמעו, תנו לו צפיות, תנו לו סאבסקייברס. אני כבר הייתי, אני פרגנתי, אתם מוזמנים גם. אז אם נהנתם ממה שראיתם, אני ממש אשמח, תפרגנו בלייק, כמובן, תעבירו, תשתפו, מיד. אם אתם רואים את הוידאו הזה בשש בוקר, מיד, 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 יעלה הוידאו נוסף. עשרת המניות של קרדיט סוויס ממליצים כי הן זולות ברמה הפונדמנטלס, ועד לייב פתיחה שיקרה עוד כמה שע Yellow bye